חשבתם פעם על המילה הירו? כמו שהיסטורי מגיע מ-his story, כך גם הירו מגיע מ-he ורו. וגיבורה, מילה יפה בעברית, לא? אבל גם בה יש את השורש גבר. ולכן המצאנו מונח חדש, שירואיזם, שזה הצד הנשי של הירואיזם. ויש בו גם Z במקום S, כמו בווייז. כי אנחנו גם מחפשות את הדרך להביע את העוצמה הנשית בדרך חדשה והכי נכונה. אנחנו בטדקס ג'אפה החלטנו להקדיש את השנה הזו לשיסטורי שלך, שלכן וגם שלכם חברים. אחרי שבשנה שעברה עסקנו בערים חכמות באמת, אחרי שהיו אצלנו פרופסור דן אריאלי, מרב מיכאלי, We must cancel marriage. והפילוסוף יובל נוח הררי, ניתן השנה במה ל-TEDx Woman. אירוע המתקיים בו זמנית בעוד 85 ערים בעולם, ובחולו הבמה מיועדת לשיח על עוצמתן של נשים ובנות. וזאת חתיכת במה. אירועי השירואיזם הישראלי יוקרנו בעולם בפלטפורמה של TED, המגיעה ליותר מ-13 מיליון צפיות ביוטיוב. והשנה נתארח באולם היוקרתי של האופרה הישראלית לעיני 1,600 צופים. מדובר בפעילות ללא מטרות רווח, בה עוסקים יותר מ-30 אנשים, אך עדיין מדובר בהפקה מורכבת ויקרה, שעומדת בסטנדרטים של TED העולמי. לכן אנחנו זקוקות לשותפים, נותני חסויות, וקוראות לכל מי שמתחבר לרעיון של הצגת שירואיזם ישראלי בפלטפורמה הבינלאומית של TEDx Jaffa. כדי לעשות עוד צעד בתיקון האפליה, לתת שוויון הזדמנויות וליהנות, כדאי לכם.